פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת ויצא שנת תש"פ, עוסקת התורה בהקמת ביתו של יעקב אבינו בחיר האבות. חז"ל הקדושים על הפסוק ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה, שואלים חז"ל למה נאמר גם ויצא יעקב וגם וילך חרנה. היה צריך לומר וילך יעקב חרנה, למה נאמר ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה? רש"י הקדוש מביא את תשובתו מדברי המדרש, מלמד שיציאת הצדיק עושה רושם, שבזמן שהצדיק בעיר הוא הודה, הוא זיווה, הוא הדרה. יצא משם, פנה הודה, פנה זיווה, פנה הדרה. וכן, ותצא מן המקום האמור בנעמי ורות. רש"י הקדוש מביא מקום נוסף שגם שם דרשו חז"ל, פנה הודה, פנה זיווה, פנה הדרה, והמקום מופיע בנעמי ורות המואבייה. רבי צדוק הכהן מלובלין בספרו פרי צדיק או ד' שואל מה המכנה המשותף שישנו בין מגילת רות לבין פרשת השבוע. במגילת רות בפרק א' פסוק ז' נאמר ותצא מן המקום אשר הייתה שמה ושתי כלותיה עמה ותלכנה בדרך לשוב אל ארץ יהודה. שואל שם רש"י ותצא מן המקום, הרי בפסוק הקודם נאמר ותקם היא וכלותיה ותשב משדה מואב, אז בשביל מה אתה חוזר על זה עוד פעם? שואל רש"י, ומהיכן תשוב אם לא תצא מן המקום שהייתה שם? אלא מגיד, אומר רש"י, שיציאת צדיק מן המקום ניכרת ועושה רושם, פנה זיווה, פנה הדרה, פנה שבחה של עיר. וכן, אומר רש"י, ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה. אז כאן רש"י מביא, תסתכל במגילת רות, במגילת רות רש"י שולח אותנו לכאן, בסך הכל שתי מקומות חז"ל דורשים פנה הודה, פנה זיווה, פנה הדרה, והספר פרי צדיק בפרשת השבוע שואל מה החיבור ביניהם. אומר הפרי צדיק, יפה, גם זה הוא שואל, שואל הספר פרי צדיק, שאלה טובה, בפרשת תולדות נאמר וילך יצחק אל אבימלך מלך פלישתים גררה, ושם לא נאמר פנה הודה, פנה זיווה, פנה הדרה, אף על פי שכאן היה צריך לכתוב את זה הרבה יותר, כי אברהם אבינו כבר לא היה חי, אז הוא עזב, כבר לא נשאר כלום. כאשר יעקב אבינו הלך, יצחק אבינו עוד נשאר, ככה שואל הפרי צדיק. אותה שאלה תמצאו גם כן בקליוקו. אומר הפרי צדיק תשובה נהדרת, יש מכנה משותף בין יעקב אבינו לבין יציאתה של נעמי ורות. כותב רבי צדוק, דע לך, חז"ל הקדושים בשתי מקומות, בזוהר בכמה וכמה מקומות, דורשים חז"ל שכיוון שיצא יעקב אבינו, יעקב אבינו הגיע לשלמות של אדם הראשון לפני החטא. הגמרא אומרת שופרי דה יעקב מי שופרי דה אדם הראשון, פירוש הדבר שזה לא סתם שופרי, אלא הוא הגיע לממדים רוחניים כאלה שהוא הגיע למצב של אדם הראשון לפני החטא. אומר רבי צדוק, ולכן הוא אומר דווקא אצלו נאמר פנה הודה, פנה זיווה, פנה הדרה. אמנם גם אברהם אבינו תיקן מימד מסוים, כמו שהמדרש עצמו אומר, אני בורא את אדם הראשון תחילה ואת אברהם רק אחרי 10 דורות, למה? אחרי 20 דורות, למה? כיוון שאם יקלקל אדם הראשון יבוא אברהם ויתקן אחריו, אומר המדרש. אז אברהם תיקן מימד מסוים, יצחק תיקן מימד מסוים. אומר רבי צדוק, יעקב הגיע לשלמות, הוא השלים את התיקון, ולכן אומרים עליו חז"ל בשופרי דה יעקב מעין שופרי דה אדם הראשון. הוא ממשיך להביא כמה וכמה דוגמאות, לא ניכנס לזה. אומר רבי צדוק, המצב הזה של לחזור למצב של אדם הראשון לפני החטא יהיה בעזרת השם כשיבוא משיח צדקנו, ולכן זה נאמר אצל רות ונעמי. למה? כי רות המואבייה היא האימא של שולשלת בית דוד, ובעזרת השם כשיבוא משיח צדקנו, משיח בן דוד, נחזור גם אנחנו למצב של אדם הראשון קודם החטא. וזה נקודת החיבור שיש לנו בין יעקב אבינו לבין
רות ונעמי כשניהם על ידי יעקב אבינו חזר למצב של אדם הראשון לפני החטא, ובעזרת השם משיח צדקנו יביא אותנו למצב הזה. עד כאן הדברים שכותב רבי צדוק הכהן מלובלין. אנחנו רוצים בעזרת השם ללכת לכיוון אחר ולעסוק היום בנושא הגלויות, בעיקר כשאנחנו כבר מתקדמים לקראת החנוכה, בעזרת השם גלות יוון והנס שהיה לנו בגלות יוון. היינו רוצים להיכנס לדברי חז"ל הקדושים. ידוע שיעקב אבינו מסמל את הגלויות של עם ישראל. לאורך השנים, כאשר רוצים לסמל את האבא של הגלויות, זה יעקב אבינו. אנחנו נראה את זה בעזרת השם בשבועות הקרובים, אנחנו נראה את זה בכמה וכמה נקודות. חז"ל הקדושים אומרים שאומנם אברהם אבינו גלה, אברהם אבינו יצא מארץ ישראל למצרים והיה שם 3 חודשים, אבל בל נשכח שאברהם אבינו הגיע לארץ ישראל. הוא לא היה בארץ ישראל, הוא לא נולד כאן, הוא הגיע לכאן בגיל 70 או 75, אם תיקח את הפסוק ואברהם בן 5 ו-70 שנה בצאתו מחרן, אז למעלה בגיל 75 הוא הגיע לכאן. כשהוא הגיע לכאן הוא הלך למצרים ל3 חודשים וחזר בחזרה. אתה לא יכול לסמן אותו כאבא של הגלויות, כי הוא הגיע מבחוץ, הגיע לארץ ישראל, היה 3 חודשים במצרים, הבאנו שזה היה הכנה לקראת מתן תורה, למי שזוכר בשיעורים האחרונים הבאנו את זה, וחזר בחזרה וחיה כאן, חי כאן במשך 100 שנה עד גיל 175 כשהוא הסתלק מן העולם. יצחק אבינו מעולם לא עזב את ארץ ישראל, היה עולה תמימה ומעולם לא עזב את ארץ ישראל, לכן אתה לא יכול לקחת אותו כדוגמה לגלויות, אף על פי שבשבוע שעבר הבאנו שיצחק אבינו ממנו התחילה הספירה של גלות מצרים, ולכן הוא רצה לעשות דוגמת פסח מצרים, הבאנו בשבוע שעבר את דברי הכתב והקבלה. יעקב אבינו הוא האיש שחי כאן עד גיל 77, ובגיל 77 יצא מארץ ישראל בדרכו לחרן וחזר עבור 20 שנה חזרה לארץ ישראל, והוא נחשב האבא שמסמל את הגלויות. וכל מה שעבר יעקב אבינו בשנים הללו, יעקב אבינו מסמל גם את גלות אדום, גם את גלות מדי, גם את גלות יוון וגם את גלות בבל, כמו שחז"ל הקדושים לומדים, ואנחנו נראה את זה בעזרת השם בהמשך. באים חז"ל הקדושים ואומרים, דע לך, ויצא יעקב מבאר שבע וילך הרנה, זה יציאה לסמל הגלויות. אומרים חז"ל, מדרש רבה, פרשה ס"ח, אות י"ג, ויצא כמו שנאמר, שלח מעל פניי ויצאו. וילך הרנה, כמו שנאמר, אשר הוגה השם ביום חרון אפו. ויפגע במקום, דהיינו חרון האף, פגע במקום המקדש. ויקח מאבני המקום, עדה עוד הכתיב תשתפכנה אבני קודש בראש כל חוצות. ממשיך המדרש ואומר, ויצא יעקב מבאר שבע וילך הרנה, זהו שנאמר ויצא מן בת ציון כל הדרה. פירוש הדבר, יציאתו זה מעין חורבן בית המקדש, יציאה לגלות. כך אומר המדרש, פרשה ס"ח, אות י"ג. במדרש נוסף שמופיע בחלום הסולם, הפעם זה פרקי דרבי אליעזר, הדברים מובאים גם ברמב"ן, כאן הרמב"ן מעתיק את פרקי דרבי אליעזר. יעקב אבינו מגיע להר המוריה ורואה סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיימה, והנה מלאכי אלוקים עולים ויורדים בו. אומרים חז"ל, ראה יעקב אבינו את כל הגלויות, ראה גלות בבל ואת המלאך השר של בבל עולה 70 אבקים בסולם ויורד, עולה 70 שליבות בסולם ויורד, ראה שר מלכות מדי עולה 52 שליבות בסולם ויורד, ראה שר מלכות יוון עולה 180 שליבות בסולם ויורד, ראה שר מלכות אדום עולה ואינו יורד. אמר, מה זה לא יורד? אמר לו הקדוש ברוך הוא, הוא יורד, אבל אני אוריד אותו בסוף, שנאמר משם אורידך נאום השם, את הדבר הזה אני אוריד בסוף, את גלות אדום, אני אחליט באיזה שעה, באיזה זמן הוא ירד למטה. יוצא שחלום הסולם שחווה יעקב אבינו, הראו לו את הגלויות. ממשיך המדרש על אותו קו ואומר, וירא ויאמר, מה נורא המקום הזה, אין זה כי אם בית אלוקים וזה שער השמיים.
אומרים חז"ל בראשית רבה, פרשה סמכתת, עוד זין, מלמד שהראה לו הקדוש ברוך הוא ליעקב בית מקדש בנוי, בית מקדש חרב ובית מקדש בנוי. וירא ויאמר מה נורא המקום הזה, זה בנוי, שנאמר נורא אלוקים ממקדשיך. אין זה, זה בית מקדש חרב, שנאמר על זה היה דווה ליבנו, על אלה חשכו עינינו. אין זה כי אם בית אלוקים וזה שער השמיים, בנוי ומשוכלל לעתיד לבוא, כמו שנאמר, כי חיזק בריחי שעריך. יוצא על פי המדרש הזה, שיעקב אבינו ראה בית מקדש בנוי, חרב ובנוי. אז כמה בתי מקדש הוא ראה? שניים. אומר רבינו בחיי על המדרש הזה, לא ייתכן שהוא ראה בסך הכל שתי בתי מקדש. הרי יש שתי בתי מקדש שחרבו, ובית המקדש העתידי, שכולנו מצפים לו שירד מן השמיים בשלמותו, למה את זה לא הראו לו? אומר רבינו בחיי, מוכרח שגם את זה הראו לו. איפה הראו לו את זה? אומר רבינו בחיי, כשלוש פעמים מופיע כאן המילה זה. כתוב בפסוק, מה נורא המקום הזה, אין זה כי אם בית אלוקים, וזה שער השמיים. שלוש פעמים זה, זה הכוונה לקדוש ברוך הוא. למה? שנאמר זה כלי וענווהו. דרך אגב, בתרגום, בשירת הים על הפסוק זה כלי וענווהו, מה אומר התרגום הזה? אבנה בית מקדשה, ככה אומר התרגום. יוצא שזה כלי וענווהו, הכוונה לבית מקדש. אז זה, מה נורא המקום הזה, זה בית ראשון, אין זה כי אם בית אלוקים השער השני, וזה שער השמיים, זה הבית השלישי. אומר רבינו בחיי, כתוב מה נורא המקום הזה, הבית הראשון יש לו ה' תוספת, הבית השני הוא אין זה, בלי ה'. למה חסר בבית שני ה'? אומר רבינו בחיי, כי הגמרא במסכת יומא, בדף כ"א עמוד ב', וככה מופיע בשיר השירים, בפרק פרשה ח', אומר המדרש שבבית הראשון היו יותר חמישה דברים מהבית השני. מה חסר בבית הראשון? מה חסר בבית השני שהיה בבית הראשון? אומרים חז"ל ביומא כ"א עמוד ב', חסר ארון, כפורת וכרובים, חסר האש, חסר השכינה, רוח הקודש ואורים ותומים. בשיר השירים יש כמה דברים אחרים, אבל בכל אופן החיסרון הוא של חמישה דברים. אז בית המקדש הראשון נאמר, מה נורא המקום הזה, בה הידיעה. הבית השני, מה כתוב? אין זה כי אם בית אלוקים. זה הבית השני שחסרו בו חמישה דברים. הבית השלישי שעתיד לרדת במלואו מהמרום, מה כתוב עליו? ומה כתוב בפסוק האחרון? וזה שער השמיים. הוא עתיד לרדת מן השמיים במלואו. ככה אומר רבינו בחיי, ששלוש פעמים זה כנגד שלושה בתי מקדשות. נמשיך הלאה, על אותו קו. יעקב אבינו, מה? באלף השישי וזה, בסדר? חשבתי שמצאת שיש שישה דברים יתרים בבית השלישי. טוב, מישהו רצה לומר לי דבר יפה, הוא אומר שהזה זה גם רמז לדוד המלך. זה סימן שהוא בנה את הבית הראשון. למה? כי האותיות שלפני הזה זה דוד. ההי לפני ההי מגיע דלת, לפני הזין בא ולפני ההי מגיע דלת. אז הוא אומר, הלפני הזה זה דוד, אז זה סימן שהוא בנה את הבית הראשון. כך רצה לומר לי מישהו בדרך הרמז. ממשיך המדרש ואומר, יעקב אבינו וישא יעקב רגליו, והוא מגיע לחרן, וירא והנה באר בשדה, והנה שם שלושה עדרי צאן רובצים עליה, כי מן הבאר ההיא ישקו העדרים, והאבן גדולה על פי הבאר. כל אחד שואל את עצמו, מה זה הפרטים האלה? הגיע לחרן וראה באר, בסדר גמור, למה אתה מספר את כל הסיפור הזה? אתה צריך לספר שרחל באה להשקות את הצאן. מה כל הקדימון הזה שמופיע כאן בפרשה? אומרים חז"ל, והנה באר בשדה זו בית המקדש. באר בשדה הכוונה לבית המקדש, זה ציון. והנה שלושה עדרי צאן, אלה שלושת הרגלים. באר הכוונה, באר בשדה בית המקדש, למה? כי בית המקדש נקרא בשם שדה. איפה מצאנו שהר המוריה נקרא בשם שדה? ויצא יצחק לסוח בשדה. איפה הלך להתפלל? בהר המוריה. חוץ מזה, חז"ל הקדושים אומרים על חורבן בית המקדש, אומרים חז"ל, ציון שדה תחרש. אז מצאת שבית המקדש נקרא בשם שדה. ממשיך המדרש ואומר, והנה שלושה עדרי צאן רובצים עליו,
אלה שלושת הרגלים שכולם באים לעלייה לרגל. עם ישראל נקרא בשם צון, שנאמר ואתם צוני צון מריתי. עם ישראל נקרא בשם צון, ויות ונקראים בשם צון, אז הם עולים לרגל. זה דרשה אחת. ממשיכים חז"ל בדרשה נוספת: שלושה עדרי צון רובצים עליה, הכוונה על בית המקדש, אלה שלושה מלכויות ראשונות, שמה הם עשו? שמשם ישקו העדרים, הם הלכו ורוקנו את כל כלי המקדש. מי הם? בבל של נבוכדנצר שהחריב הבית ראשון, פרס ומדי, ויוון שמשלה בבית שני. כי מן הבאר ההיא ישקו העדרים שהעשירו מן ההקדשות והתפונות בלשכות, הם הלכו והוציאו את כל כלי המקדש החוצה. אז ידוע שנחרב הבית, הוציאו את זה החוצה, אחרי זה זה עבר למדי ופרס, והחשברוש ישב במשתה עם כלי המקדש. אחרי זה היוונים בזזו את כלי המקדש, זה יוסף משיטה ויקום משתרורות שהבאנו בשבוע שעבר, שהוציאו את המנורה. ואחרי זה האבן גדולה על פי הבהר, זו גלות אדום. מה איתה? אז ראיתי אחד שמביא את המדרש הזה וכותב, ומכאן שהיא מחזיקה בידיים שלה את כלי המקדש. למה? כי הכל נמצא בוותיקן, ככה אומרים, שזה נמצא בוותיקן, היו כמה אנשים שהיו שם וראו את זה, העידו שראו את זה, ולכן יש לנו עדויות שהם מחזיקים את כלי המקדש, זה האבן גדולה על פי הבאר, הם מחזיקים את זה בידיים שלהם, ולא נותנים את האפשרות להגיע לכלי המקדש. ככה מביאים כמה מבארים סביב העניין הזה. למדנו מכאן שיש כאן רמז לעניין חורבן בית המקדש בשלושה עדרי צאן. ממשיך המדרש ואומר, ויאמר להם יעקב, אחי מאין אתם? הוא מגיע לשם ורואה אותם ואומר, אחי מאין אתם? ויאמרו, מחרן אנחנו. ויאמר להם, הידעתם את לבן בן נחור? ויאמרו, ידענו. ויאמר להם, השלום לו? ויאמרו, שלום. והנה רחל ביתו באה עם הצאן. טוב, על הפסוק הזה אני אומר לכם דבר יפה. כאן במקום הזה נתתי דרשה בליל שבת פרשת ויצא לפני 20 שנה. בליל שבת, אחרי הדרשה ניגש אל היהודי שהיה כאן בדרשה ונשאר ער עד הסוף, ואמר לי דבר מעניין מאוד. הוא אמר, במקום הזה שאתה מדבר לפני 40 שנה, זאת אומרת זה כבר חלפו 60 שנה מאז, לפני 40 שנה עמד כאן הרב מפוניביץ' בפרשת ויצא ושאל שאלה, איך יעקב אבינו מכנה את הרועים בחרן בשם אחי? הם אחים שלו. מה אתה רואה אחים שלך? חבורת גויים שנמצאים בחרן, מה אתה קוראים להם אחי? אחי אתה קורא? מה זה, מה קרה? מה מונח כאן בשם הזה? אחי, מאין אתם? ככה שאל הרב מפוניביץ'. האמת היא, זה שאלת מדרש, אבל בכל אופן כך שאל הרב. והרב מפוניביץ' התווה כאן דרך ואמר, רבותיי, תדעו לכם, שבן אדם רוצה להשמיע תוכחה, כך אמר לי אותו יהודי בשם הרב זצ"ל, אדם רוצה להשמיע תוכחה לילד או לכל אדם, אף פעם אל תצא במתקפה בלי קומפלימנט מוקדם, אף פעם לא. אתה רוצה להגיד לילד שלך משהו, תגיד לו מותק, ואתה אומר לו מותק, אתה יכול אחרי זה להכניס למותק שתי סתירות, אבל דבר ראשון זה חייב לבוא עם מותק. אתה רוצה להגיד לו משהו שהוא עשה, מה אתה אומר לו? צדיק שלי, צדיק שלי, זה לא מתאים, נכון? אחרי שהוא צדיק שלך זה לא מתאים. אם אתה אומר לו אפס, אין סיכוי שהוא ישמע מה שאתה מדבר. אם אתה אומר לו צדיק, זה לא מתאים, אז הוא אומר, שמע, אם אני באמת, אבא שלי אומר שאני צדיק, אני ראה הוא דובר אמת. נו, אז באמת, אולי לא כדאי לעשות את המעשה הזה. אם אבא אומר לו מותק, אז כנראה לא כדאי. אבל אם אתה אומר לו מי אתה, אתה כלום, אז באמת הוא לא ישמע. אמר הרב מפוניביץ', יעקב אבינו עומד לפני תוכחה לרועים. הוא הולך להשמיע להם דברי תוכחה. מה התוכחה שהוא הולך לומר להם? למה הם יושבים ליד הבאר ולא הולכים להשקות את הצאן? לכו השקו הצאן או לכו ראו. למה? אמר להם יעקב אבינו, אם אתם שכירי יום, אתם גנבים, ואם אתם בעלי בתים, אם אתם בעלי הצאן, אז אתם בטלנים. למה אתם יושבים פה? יש עוד לא את האסף המקנה, השקו הצאן או לכו ראו, לכו בבקשה לראות את הצאן. מה אתם יושבים כאן? אמר הרב מפונם, משתער לעצמך, אתה מגיע לאיזשהו מקום ואתה מתחיל להוכיח נהגי מוניות שהם משחקים ששבש. תפסו אבן, יגידו לו, אתה זז מפה או שאנחנו? מה אתה מתחיל להוכיח אותה? מי אתה? מגיע אורח חדש, מתחיל להוכיח. אמר רב מפוניביץ', מילה אחת בהקדמה והכל נכנס. אחי, מאין אתם? ביידיש הוא אמר,
מנטאי רברידר, זה אומר, אחים יקרים. אחרי שאתה אומר להם, אחים יקרים, מוכנים לשמוע כל דבר. היום זה כבר יותר מקובל, יענו אחי. היום זה הולך, במקום אחי זה הולך על אחי. אבל פעם זה הטאי רברידר, זאת אומרת, באותו רגע שאתה בא במילה יפה, אתה נותן קומפלימנט, אחרי זה אתה יכול להוכיח. יפה, ביאור יפה של הרב מפונוביץ, שמעתי עדות, לפי אחד ששמע את זה כאן. בא המדרש ושואל, מה פשר הדבר? שיעקב אבינו אומר, אחי מאין אתם? רבי יוסי בר חנינה פתר בגלויות. רבי יוסי בר חנינה אומר, גם זה מדבר על גלות. למה? ויאמר להם יעקב, אחי מאין אתם? הוא מדבר אל עם ישראל ואומר להם, אחים שלי, מה אתם עושים פה בבבל? איך הגעתם לבבל? אתם צריכים להיות בירושלים. ויאמר להם, ואמרו לו, מחרן אנחנו, מחרונו של הקדוש ברוך הוא ברחנו לכאן. הקדוש ברוך הוא כעס עלינו והגלה אותנו מכאן. ויאמר להם, אומר להם יעקב, הידעתם את לבן? אתם יודעים איך מלבינים את החטאים שלכם? שנאמר, אם יהיו חטאיכם כשנים, כשלג ילבינו, אתם יודעים איך מלבינים את החטאים? לבן בנחור, אם תלבינו את החטאים, לא יהיה לכם חרון אף של הקדוש ברוך הוא. איך עושים את זה? הידעתם את מי שיודע להלבין חטאים? ויאמר לו, ויאמר לו, השלום לו, ויאמר עליהם, השלום לו. אתם יודעים שבאמצעות שלום בין הקדוש ברוך הוא לכנסת ישראל, אתם יכולים לחזור בחזרה לירושלים? ויאמרו שלום, כן אנחנו יודעים, אבל אמר יעקב אבינו, אתם יודעים איך עושים שלום? והנה רחל ביתו באה עם הצאן, תסתכלו על מה שעשתה רחל אמנו ותדעו איך עושים שלום בין הקדוש ברוך הוא לכנסת ישראל. מה עשתה רחל אמנו? שנאמר, כה אמר השם, מיני קולך מבכי ועינייך מדמעה, כי אשתחר לפעולתך ויש תקווה לאחיתך, ושבו בנים לגבולם. אומר להם יעקב אבינו בדרך הדרש, אומר המדרש, תסתכלו, רחל ביתו באה עם הצאן, תסתכלו עליה, שם מונח הפתרון, שם תדעו איך אתה יכול לחזור בחזרה לירושלים, איך אתה יכול להגיע חזרה לגאולה. עד כאן הדברים של המדרש, ולאחר הפתיח הזה אנחנו רוצים בעזרת השם להיכנס לתוך עומק הפרשה. צריך לדעת דבר אחד, זה שרחל אמנו הגיע זה פלא מופלא, כי עד אותו יום לאה אמנו הייתה הרועה. והנה כשכתוב בפסוק והנה רחל ביתו באה, הנה זה לדבר של פלא. למה? כי לאה הייתה הרועה. אז מה פתאום היום הגיע רחל? כיוון שלאה נאסר עליה לצאת החוצה מהבית, היות והיה לה בעינה בעיניים, שנאמר ועיני לאה רכות, היה אסור לה להיחשף לשמש, והיא הייתה חייבת ללכת כל הזמן בצל, או להיות כל הזמן במקום שאין שמש, ואם היא רואה, היא לא יכולה להיות במקום שיש בו צל, או יש בו כל הזמן. אז היום יש משקפי שמש, אנשים שיש להם בעיות, קטרק או דברים כאלה, אז הם הולכים עם משקפיים אטומות מכל הכיוונים. אם ראיתם כזה מין משקפי שמש שלא נכנס בזה בכלל אור, הכל אטום וחתום. אז הוא אומר, לכן היא לא יצאה, והנה רחל ביתו באה עם הצאן. פירוש הדבר, באותו יום, פעם ראשונה שרחל אמנו יצא עם הצאן, והפעם הזאת היא קריטית לגבי המשך הפרשה. וזאת למה? כותבים כמה מרבותינו, תדע לך שזה הפעם הראשונה והאחרונה שראה יעקב אבינו את רחל עד החתונה. הפעם הזאת שהוא ראה את רחל בא עם הצאן, זה הפעם הראשונה והאחרונה שהוא ראה אותה עד החתונה. ותכף נראה את הדברים בסייעתא דשמיא. טוב, יעקב אבינו מגיע ורואה את הרועים מסביב ואבן גדולה על פי הבאר, אומרת התורה. היות והוא ראה את רחל בא, ויגל את האבן מעל פי הבאר, ויש כצאן לבן אחי אמו. שואל הספר אמרי שמאי, איך היה מותר לו לגלגל את האבן מעל פי הבאר? שלושה רועים יושבים שם, מחכים, הוא שואל אותם, למה אתם מחכים? אז הוא אומר, יש כאן אבן גדולה, רק 100 אנשים יכולים לגלגל אותה. מחכים שיתאספו כולם. בא יעקב אבינו, ומה עושה? ויגל את האבן. אומר רש"י, אתה יודע איך הוא עשה את זה? כמו שאדם שמעביר פקק מעל הבקבוק, פקק. נו רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם, מי התיר לו לעשות את זה? שואל הספר אמרי שמאי. למה, באר שלך?
תאר לעצמך, יושבים 10 אנשים מחוץ לסופר, ומחכים שיפתח 7:30, מגיע לשם מישהו, אומר, רבותיי, למה אתם פה? אומר, מחכים שיבוא הקופאי והמנהל של הסופר, ויפתח, אומר, לא בעיה, ניגש למנעול, פותח, אומר, חבר'ה, תיכנסו, הכל בסדר. הכל תיכנסו, מדליק להם את האור, את המזגן, אומר, כנסו. מה זה, זה שלך הבאר הזאת? מה אתה מגלגל אבנים מהבאר הזאת? מה אתה פתאום עושה את הדבר הזה? שואל הספר אמרי שמאי, הוא אומר תשובה נפלאה ביותר. אומר הספר אמרי שמאי, למה היה אבן גדולה על פי הבאר? כי המקום הזה כולו, כולם שקרנים, אף אחד לא האמין לאף אחד. אם אף אחד לא האמין לאף אחד, המים היו במידה ובמסורה, המים היו מועטים מאוד, וכל אחד פחד שיגנבו מים. אם יגנבו מים, אין מים בבארות. אז כל אחד קיבל מים במידה ובמסורה. אמרו, אם אנחנו נשאיר את הבאר פתוח, אחד יבוא ב-10 בבוקר, ישקה את הצון שלו מלא מים, אחרי זה יבוא מישהו ב-4, כבר אין לו מים. לכן שמו אבן גדולה, כולם חוזרים מהמירה בשעה 6, ואז כולם שותים ביחד. אומר הספר אמרי שמאי, זה רלוונטי עד שבא יעקב אבינו, אבל ברגע שיעקב אבינו הגיע, המים עלו לקראתו, והיה שפע של מים, כמו שאומר כאן, התרגום, תרגום יונסון בן עוזיאל במקום, ובתייפה 20 שנים, 20 שנה היה להם מים בשפע, מהרגע שיעקב הגיע עד שהוא הלך. באותו רגע שיעקב הגיע, המים עלו לקראתו, והיה הצפה של מים, אז כבר לא צריך את האבן הגדולה. למה צריך את האבן הגדולה? כדי שלא יגנבו, כי חסר מים. אבל ברגע שיעקב אבינו הגיע, יש מים בשפע. עכשיו הוא יכול לגלגל את האבן. אם ככה נוכל להבין, בסוף הפרשה כתוב, ויוגד ללבן כי ברח יעקב. מאיפה ידעו שהוא ברח? התשובה, כי המים נפלו. באותו רגע שאין מים בבארות, אמרו, חזרנו בחזרה 20 שנה אחורה. אם חזרנו 20 שנה אחורה, לכן המים ירדו למטה. עד כאן הדברים שאומר הספר אמרי שמאי. טוב, רבותיי, נמשיך הלאה בסייעתא דשמיא. באים חז"ל ואומרים שבאותו רגע שנפגשו יעקב אבינו עם רחל, אמרה לו רחל, תדע לך שהמקום הזה שאתה נמצא בו, כולם רמאים. המקום הזה, כולם רמאים. והאבא שלי הוא האבא של הרמאים. לכן קוראים לו לבן הארמי, לבן הרמאי. הוא היה רמאי. טוב. שואל אותו, זה גמרא בבבא בסרא קכ"ג ג', שואל אותו יעקב אבינו, מה הוא יכול לרמות אותי? מה? אני לא בא לעשות פה עסקי נדל"ן? שהוא יגיד לי שהמקום הזה שווה המגרש 300,000 דולר, כשהוא שווה 3,000. מה? אני לא בא לעשות פה עסקים? אמרה לו רחל אמנו, תדע לך, שהוא מסוגל להכניס לחופה את לאה לפניי. וזאת למה? צריך לדעת שכתוב בחז"ל בתנחום הישן שלבן ורבקה החליפו ביניהם אגרות. היה הסכם כתוב, באותו רגע שנולדו רחל ולאה, שלחה רבקה ללבן, בוא נעשה הסכם. מה הסכם? נחתן את הבן הגדול שלנו עם הבת הקטנה שלכם, עם הבת הגדולה שלכם. נחתן את הבת הקטנה, את הבן הקטן שלנו, עם הבת הקטנה שלכם. אומר המדרש, החליפו ביניהם אגרות, זה לא סתם ככה, שאמרו הגדול לגדולה והקטן לקטנה. אומר המדרש, תנחומה, היה בכתובים הדבר הזה, יש הסכם כתוב. ממילא, עשיו אמור להינשא ללאה, ויעקב אמור להינשא לרחל. טוב, זה שכבר לעשיו יש כבר כמה נשים, הרי בפרשיות הקודמות, מצאנו כבר שהוא נשוא עם כמה. אומרת לו רחל אמנו, יעקב, תדע לך, אבא שלי מסוגל להכניס את אחותי לפניי לחופה. וזאת למה? כי עשיו לא בא לקחת אותה וגם לא יבוא לקחת אותה. למה לא יבוא לקחת אותה? הדבר ראשון, עיניה היו רכות. בשביל מה הוא צריך לבוא לקח, לקחת בחורה עם בעיה? ברוך השם הוא כבר נשוי, הוא לא צריך להתפשר? אין לו סיבה להתפשר. חוץ מזה, ראיתי פעם באיזה ספר, עכשיו לא מצאתי אותו, אבל ראיתי פעם באיזה ספר, שלבן פחד מאוד לבוא, עשיו פחד מאוד לבוא ללבן, מאוד פחד. למה? כיוון שלבן השתמש עם טרפים, הרי בסוף הפרשה רחל גנבה לו את הטרפים. כתוב בחז"ל שאת הטרפים האלה היו עושים מראש של בכור ג'ינג'י. היו לוקחים ראש של בכור ג'ינג'י ומזה היו עושים את הטרפים. זה היה, מה לעשות, ככה היו עושים אותו. אמר עשיו, אם אני אבוא לשם
לעשות שידוך, אם אני הולך לישון בלילה, אף אחד לא מבטיח לי שאני חוזר עם הראש הביתה. א' כל אני בחור, ואני גם ג'ינג'י. אז מה, אני הולך לסכן את החיים שלי? אני ברוך השם בן 77, כבר יש לי ברוך השם כבר 3 נשים, אז סגרו עשם, אני אשלם אגרה על ביטול עסקה, והכל בסדר גמור, אני לא הולך לרדת לחרן ולסכן את החיים שלי. כך ראיתי פעם באחד הספרים, לא זוכר מה, אבל זה כתוב. טוב, רבותיי, אומרת לו רחל, תדע לך, הוא מסוגל להכניס את אחותי לפניי לחופה. אומר ליעקב אבינו, מה הבעיה? אתן לך סימן, ומי שתדע את הסימן הזה, תהיה אשתי, בליל הקלות אני אשאל את הסימן. מי שתדע את הסימן, תהיה רעייתי, מאוד פשוט. אומרת לו רחל, מה הסימן? אמר הדס, כני מבעלי התוספות, חלה נידה הדלקת הנר. מה שבני עדות המזרח קוראים חינה. חינה זה חלה, נידה, הדלקת הנר, כך מביא דעסקנים בעלי התוספות, זה מה שהוא מסר לה. אמר לה, לימד אותה דיני הפרשת חלה, לימד אותה דיני הדלקת נרות, ולימד אותה גם את הדינים של פרישה ודיני נידה, עד כאן הדברים. יפה, עכשיו רחל אמנו מסודרת, הכל בסדר גמור. עכשיו היא יכולה לחזור הביתה ולהגיד לאבא שלה, אבא, ברוך השם, הגיע יעקב אבינו, בסייעתא דשמיא. נו, לבן ברוך השם מבסוט, ויחבק לו, וינשק לו, מרש"י חיבק אותו, עשה חיפוש לחפש את היהלומים, אולי יש לו, וינשק לו, אולי יחביא אותם בפיו. אומר צוותי חכמים, שלא תחשוב שמחביאים בפה, זה לא הכוונה לשיני זהב. פעם היו מחביאים, עושים שיני זהב ומבריחים את הגבולות. אבל לא לזה הכוונה, אומר. אני אנשק אותו, אז הוא יראה שאני מחבב אותו, אז הוא יגיד, הוא מחבב אותי, אז אני אגלה לו איפה הכבאתי את הזהב, איפה הכבאתי את הכסף. הוא היה בטוח שהוא הכביא את זה באיזה מקום, אומר הצוותי חכמים, ועל ידי זה הוא יגלה לו. טוב, הוא יושב שם חודש ימים, למה הוא מחכה? אומרים המפרשים, אמר, אני אחכה חודש, כדי לראות, אולי בינתיים הוא יגלה איפה הכסף נמצא. אחרי שעבר חודש, הוא לא מגלה שום דבר, שואל אותו לבן, אחי, אחי, אתה ועבדתני חינם? הגיד אני מה מזכורתך, תגיד מה אתה רוצה מזכורת. מה קרה, מה לבן צריך לשלם מזכורת? עד היית אומר, תעבוד בחינם. אתה מקבל אוכל, אתה מקבל מיטה, תעבוד בחינם בשביל זה, לא? מה צריך לתת לו מזכורת? אומר רבינו אפרים, אותו דבר בעקידה סיסטחוק. הוא אמר, אני אתן לו מזכורת. אם אני לא אתן לו מזכורת, אז הוא ידאג שהוא שומר חינם. אם הוא שומר חינם, הוא פנוי, הוא פטור, מגניבה ואבדה. הוא אומר, אני לא רוצה שיבוא ויגיד לי, גנבו לאיזה, ברכה איזה, אומר, עזוב, נשלם לו שכר מינימום, ניתן לו 30 שקל לשעה, יעבוד, ואני אחייב אותו על גזלה ועבדה. לכן הוא אמר, אני לא רוצה שהוא יעבוד אותי בחינם, אני רוצה לשלם כסף. טוב, שואל אותו לבן, בכמה זמן אתה עובד? אומר לו יעקב אבינו, אהב אותך 7 שנים ברחל בתך הקטנה. הוא אומר, רש"י נתן לו את כל הסימנים, לפי שהיה יודע שהוא רמאי. איפה הוא יודע שהוא רמאי? רחל אמנו כבר אמרה לו שהוא רמאי. אמר לו, אהב אותך ברחל, ושמא תאמר רחל אחרת מן השוק? אמר לו, בתך. ושמא תאמר אחליף ללאה, ואקרא לה בשם רחל? תלמוד לומר הקטנה, ואף על פי כן אומר רש"י, לא היא לא שערר עמהו. בא רבינו בחיי ושואל, למה הציע יעקב אבינו 7 שנים? למה הציע 7 שנים? היה צריך לומר, כמה אתה רוצה שאני אעבוד בשביל הבת שלך? היה אומר לו שנתיים, הוא אומר 3 חודשים מקסימום. מה אתה נותן לו להיכנס לדעת? עכשיו כמה? 7 שנים. ככה עושים עסקים? כך שואל רבינו בחיי. ויש לתמוע בזה, מה הייתה כוונת יעקב להתחיל להזכיר לו הזמן הגדול של 7 שנים להשתעבד בהם? אילו היה לבן מתחיל בזה, והוא היה אומר תעבדני 7 שנים, היה ראוי ליעקב שיגיד לו, מה פתאום? שנתיים מקסימום. מה אתה אומר ישר 7 שנים? מי מציע כזה מחיר? אומר רבינו בחיי, פחד אלוקים, לפי שרחל הייתה אז קטנה בת 5 שנים ולא הייתה ראויה להיריון. עד מתי? עד גיל 12. ולכך הציע יעקב לעובדו 7 שנים, כדי שתהיה רחל בת י"ב שנים ותהיה ראויה להיריון. שואל רבינו בחיי, מי מפריע לו להתחתן איתה? הרי אבא שלו, יצחק אבינו, התחתן עם רבקה בת כמה היא הייתה? בת 3 שנים. אז למה אתה צריך לחכות עד 12? גם יעקב, גם יצחק אבינו לקח את רבקה בת 3. למה לחכות? כותב רבינו בחיי, ואף על פי שהייתה ראויה לביאה, הנה יעקב, גוף של קדושה, לא חשב להיות עמה עד מלות הימים שתהיה ראויה להוליד, ושיוכל לקיים המצווה,
כי יודע י"ב שבטים עתידים לצאת ממנו, ומה תועלת שיישא אישה ויהיה בטל, על כן לא רצה לנושא עד שעברו 7 שנים, ותוכל לשאת ברחמה את העובר. ולכן הוא אמר על ראובן, ראובן בכורי אתה, כוחי בראשית אוני, כי הוא הגיע לתהליך הזה שהוא אמר, אני לא מקים בית עד מתי שאשתי תוכל ללדת. עד כאן הדברים שכתוב ברבינו בחיי. חולפות להם 7 שנים, אומרת התורה, והיו בעיניו כימים אחדים באהבתו אותה. ויאמר יעקב אל לבן, הבה את אשתי כי מלאו ימי ואבואה אליה. ויאסוף לבן את כל אנשי המקום, ויעש משתה, ויהי בערב ויקח את לאה ביתו, ויבא אותה בלב ויבוא אליה. אומרת התורה, רק בערב, ויהי בערב ויקח את לאה ויבא אותה אליו ויבוא אליה. אומרת התורה, ויתן לבן לה את זלפה שפחתו, ללאה ביתו שפחה. אומרה שהיא לפי שזלפה הייתה צעירה, אם היא צעירה אז הוא יחשוב שמי נכנסה לחופה, רחל אמנו. וכך זה היה. ויהי בבוקר והנה לאה, ויאמר אל לבן, מה זאת עשית לי, הלא ברחל עבדתי עמך, ולמה רימיתני? זה הפסוק וזו השאלה, וכל אחד שואל את עצמו את השאלה. הרי יעקב אבינו נתן סימנים לרחל, נתן סימנים לרחל, חלה נידה הדלקת הנר, אז איך זה יכול להיות שרק בבוקר הוא ראה שהיא לאה? הרי הוא שאל אותה סימנים, שאל אותה מה הסימנים שיש בידייך, בוודאי אמרה לו, חלה נידה הדלקת הנר. אז מה השאלה והיא בבוקר? התשובה היא, אומרים חז"ל, שרחל אמנו מסרה את הסימנים לאחותה, ויות היא מסרה את הסימנים לאחותה, שאל אותה יעקב מה הסימנים, והיא אמרה לו רחל, אמרה לו לאה, זה הכוונה לחלה נידה הדלקת הנר, אז ברגע שיודעים את הסימנים, אז הוא הבין שמי שנמצאת כאן, זו רחל אמנו. אני רוצה ברשותכם לעצור לרגע, ולעמוד על שאלה יפהפייה. רבותינו שואלים שאלה עצומה. חז"ל הקדושים שואלים, מה קורה לבן אדם שהוא כרגע לא רואה בעיניו, או אדם שהוא עיוור? איך הוא יכול להתייחד עם אשתו? למה? כי הוא לא רואה מי נמצאת איתו בבית, אז יש לו איסור ייחוד. איך הוא יכול להתייחד איתה? מה אומרת הגמרא? הוא יכול להיחד איתה, למה? כי יש מושג שנקרא תביעות עינה דקלה. יש דבר שנקרא תביעות העין של הכל. על ידי הכל אפשר לזהות את זה. רבותיי, נשאלת השאלה, אז איך יכול להיות שהיא מדברת איתו בלילה והוא לא מזהה את הכל? יש סימנים, אבל הקול שלה הוא קול של מי? של לאה. איך הוא לא מזהה אותה בקול? שואל הריב"ש. הרי יש תביעות עינה דקלה. גם אם היה חושך, כמו שתכף אנחנו נראה, שלבן עשה חושך בבית, עם כל זה אתה יכול לזהות אותה בקול. על פי המדרש שמופיע באיכו ככה, אבל על פי מה שכתוב במדרש השני, אומר הריב"ש, מכאן מוכח שהפעם היחידה שהוא ראה אותה מתי היה? בפעם הראשונה שהיא הייתה בת 5. עכשיו זה הפעם השנייה שהוא שומע את הקול שלה. במשך 7 שנים הוא לא שמע את הקול שלה, אז אין תביעות עינה דקלה. היות והוא ידע שהוא לא ייפגש איתה, אז לא יהיה תביעות עינה דקלה, אז לכן מה הוא עשה? לכן מסר לה סימנים. מה הסימנים? חלה נידה הדלקת הנר. אומר אם ככה הריב"ש, תבין טוב מאוד מה מונח כאן. בא הספר פרדס יוסף ואומר דבר נפלא. בפרשה הקודמת, אם אתם עוד זוכרים, יעקב אבינו פוחד מאוד, אולי אבא שלו יגלה שזה יעקב ולא עשיו. מה הוא אומר? פן ימושני אבי, והייתי בעיניו כמתעתע, והבאתי עליי כללה ולא ברכה. רבותיי, למה הוא לא מביא דבר אחד? אבא שלי ישמע את הקול שלי, והפי הקול הוא יזהה שזה יעקב אבינו. למה הוא לא פוחד מהקול? ולא תגיד שאין לו תביעות עין הזה קלה. הוא עיוור אמנם, אבל הוא מכיר את יעקב, הוא מדבר איתו. למה הוא לא מזהה? אומר הרמב"ן, צריך לומר שתאומים יש להם את אותו קול, ויות ותאומים יש את אותו קול, אז זה לא היה פחד. כתוב בפסוק, הקול קול יעקב הידיים ידי עשיו. אומר הרמב"ן, זאת לא שאלה. למה? כיוון שהוא לא רק שהקול הוא זיהה, לא את הקול הוא זיהה. את מה הוא זיהה? את הנוסח של הדיבור. מה הנוסח של הדיבור? יקום נא כי יקרא השם אלוקיך לפניי. אבל הכל הוא אותו דבר. כשיש לך תאומים, אם יש לך תאומים, אז הם דומים בקולם, אומר הרמב"ן. אם ככה תוכל להבין
שאם לאה ורחל הן תאומות, למאן דאמר שהן היו תאומות, אז הן גם דומות בקול. אם הן דומות בקול, אז אתה לא יכול לזהות. עד כאן הדברים שאומר הספר פרדס יוסף. דבר אחד למדנו מכאן, שהסיבה הזאת שיעקב אבינו מסר לה את הסימנים, כי הוא ידע שהוא לא ידבר איתה. עד כאן הדברים שמלמדים אותן רבותינו סביב העניין הזה. אנחנו רוצים להבין איך הצליח לבן להטעות את יעקב אבינו, אבי האומה הישראלית, תפארת האבות, איך הצליח להטעות את עמוד האמת ולהכניס לחופה את לאה ורק לאחר מכן את רחל. אין ספק שכמובן שהקדוש ברוך הוא כיוון את זה, שתהיה אמא שקוראים לה לאה ותהיה אמא שקוראים לה רחל, אין ספק. אבל השאלה היא, מה הוא עשה לבן הזה, אנחנו קוראים את זה בהגדה של פסח, ביקש לעקור את הכל. צריכים ללמוד מהטכניקה הזאת שעבד לבן, ומזה נלמד כמה יסודות נפלאים בעבודת השם. רבותיי, יעקב אבינו נערך לחתונה הזאת, הוא יודע שהוא נמצא במקום של רמאים. הוא בא לבחרן, הוא הגיע בלי כלום. בלי כלום הוא הגיע, למה? כי אליפז לקח לו את הכל, אז אין לו כלום. חז"ל הקדושים אומרים שאחד הסיבות שיעקב אבינו בכה, למה הוא בכה? כי הוא בא בלי כלום, אמר אליעזר, עבד של אבי אבא, הגיע עם 10 גמלים טעונים, אני באתי בלי כלום, אז הוא בכה לפי שבא בידיים ריקניות. לא ניכנס לרשי הזה, הרשי הזה הוא פלא, לא מצאתי מישהו שבוכה כי הוא לא הביא מתנות. בדרך כלל מצאתי מישהו שבוכה כשהוא לא מקבל מתנות. יש כאן דבר חדש, יעקב אבינו בוכה כי הוא לא הביא מתנות, אבל זה יעקב אבינו לרום גדלותו. טוב, מה הוא עושה? כשהוא עובד 7 שנים, היה משגר לרחל אמנו דורונות. כל פעם היה משלח למתנות, מגיע חג, מגיע שבת הגדול, מגיע שלח לדורונות. מה יש לשלוח 7 שנים? אינני יודע. גם אם תגיד שהוא שלח למחזורים של פסח, שבועות, סוכות, אז מה יש לך לשלוח? כבר גמרת את זה בשנה אחת, אולי הוא חילק את התפילות, כל תפילה בנפרד. אינני יודע מה יש לשלוח מתנות 7 שנים. טוב, אומרים חז"ל, 7 שנים שולח יעקב דורונות, מה עושה לבן כשהוא מקבל את הדורונות הביתה? לוקח את זה, נותן את זה ללאה. בבקשה, לאה, זה בשבילך. והייתה רחל אמנו רואה ושותקת. רחל אמנו רואה את המתנות שיעקב החתן שלה משגר לה, והיא לא אומרת אף מילה, אומר רבי שמעון בר יוחאי, אומר רבי שמעון בר יוחאי, למה היא לא שלחה הודעה ליעקב אבינו, תפסיק לשלוח מתנות, אני בין כך לא מקבלת את זה. זה בן כה הולך לאחותי, אל תשלח מתנות. אומר רבי שמעון בר יוחאי, אומרו רוחל, אמרה רחל אמנו, היא משלחת אני ומודיעה ליעקב שאבא נותן הדורונות לאחותי, הוא הולך הביתה, הוא לא נשאר פה רגע אחד, ואני מפסידה אותו, אני רוצה להתחתן איתו, ואינני רוצה להתרחק מן הגוף הצדיק הזה. אומר להקדוש ברוך הוא, את שתקת, חייך, בזכות אותה שתיקה אני זוכר אותך. 7 שנים היא רואה מתנות מגיעות, הוא בכה שהוא בא בלי מתנות, כבר הוא שולח מתנות. למי זה מגיע? למישהו שהוא בכלל לא מיועד להתחתן איתה. ורחל אמנו שוגרת את הפה, לא אומרת אף מילה. אומר לה הקדוש ברוך הוא, 7 שנים שתקת, אני אשלם לך זה, אני אזכור אותך. מגיע יום החתונה, כתוב בחז"ל, תיאורים מצמררים, מה עשה הלובון הזה. כתוב בחז"ל שיום קודם החתונה הייתה בליל שבת, כך כתוב בילקוס הראובני, החופה הייתה לפני שבת ויעקב אבינו חיתן אותה, התחתן, התייחד איתה בשבת קודש, כך כתוב בילקוס הראובני. על פי זה אפשר להבין כמה וכמה דברים. פעם היה נהוג לעשות חתונות ביום שישי, בשבת היו בני המשפחה מתכנסים, מוצאי שבת היה חגיגה עם התזמורת. אבי זכרונו לברכה אמר שהחתונה עם אמא שלי עליה שלום הייתה בערב שבת קודש. החופה הייתה ב-5 אחרי צהריים או משהו כזה, ואחרי זה בני המשפחה התכנסו בבית, מוצאי שבת הייתה החתונה לכל הציבור, זה גם חסכוני כי אחרי שבת לא אוכלים הרבה. אז טוב, בקיצור, אומר המדרש, יעקב אבינו הלך לבן וכינס את כל תושבי חרן יום חמישי, יום קודם החתונה, ואומר להם, רבותיי, תדעו לכם, מחר יש לי חתונה, קיבלתם הזמנות בטח, ודאי, קיבלו הזמנות. תדעו לכם, בהזמנה כתוב, יעקב הצדיק עם ביתי הקטנה רחל, אבל אני הולך לעשות תרגיל. אני הולך להכניס את ביתי הגדולה לאה. למה? כיוון שאני יודע שבאותו רגע שהוא התחתן
עם רחל, הוא הולך מהמקום ואין מים, ואני דואג לכם, לא בשבילי, אני דואג לכם, אתם יודעים כמה מים ברוך השם נהיה בזכותו, אם הוא הולך אין מים, אתם רוצים שהוא ילך? אמרו לה, אדוני, זה בעיה שלך, זה לא בעיה שלנו, תעשה מה אתה רוצה, מה אתם אומרים, תעשה מה שאתה רוצה, אני עושה את זה בשבילכם, אמרו, אתה לא עושה בשבילנו, הכל בשבילך, הם פחדו, מסבך אותם באיזה תיק, משהו, ואין ביטוח, הוא אומר, אל תתי עלינו, אתה תעשה מה שאתה רוצה, הוא אומר, מה אתה מודיע לנו, תעשה מה בא לך, אומר, אני מפחד שמישהו מכם יודיע לו, ככה אני מפחד, אומר, למה שנודיע לו, אומר, אני מפחד, אתם כולכם רמאים, מה זה למה, אפשר לסמוך עליכם, אני רוצה מכולם ערבונות שאף אחד לא מגלה, בסדר גמור, אמרו לו, מה נביא לך ערבונות, לקח מהם יין ושמן ובשר, אומר המדרש, לקח ערבונות, את הכל הוא נתן למקום ששם מלווים כסף עבור ערבונות, נתן להם את זה, לקח הכסף והזמין קייטרינג לעשות חתונה. מה המטרה שלו הייתה? למחרת באו לבקש את הערבונות חזרה, הוא אמר, מי שרוצה את זה נמצא אצל הקופאי, אתם יכולים לבדות את זה בחזרה. לקח מהם, הם אכלו את החתונה של עצמם, כל אחד שילם את החתונה, הלבן הזה הלך וסיבך אותם עם מלווים שמה שלקחו בפקדונות, נפלא ביותר. אומר המדרש, נו, מגיע יום החתונה, ערב שבס, וכולו יוי מאהבו מחללים בי, כל היום, כל תושבי חרן, רקדו, בור השם, שמחו גדולו, הייתה, וכולם במשתה שיבחו אותו. נו, כיוון דעל ברמסה, המשיכו ככה גם בערב, אמר לו, מה הוא כדן? מה קרה? מה פה? מה אתם רוקדים? אתם לא מהישיבה שלי, אתם לא מהוועד שלי, מה אתם כולם פה שמחים רוקדים? כאילו מה, זכיתם פה במיליארד דולר, מה הריקודים? אמרו לו, שמע, קראת טוב. מאז שבאת, ברוך השם, יש מים, יש שפע של מים, הפעם לא אמרנו לך תודה רבה, לא ידענו שאתה בגללך יש את המים. עכשיו באנו להשאיר לך, שמחה גדולה, ברוך השם, חתונה של הבן אדם שדאג למים לכל תושבי העיר, שמחה וססון, יפה מאוד. והמקלצין לפונו, היו שרים לפניו, ואומרו לי, הילאה, הילאה, הילאה. בעברית, הילאה, הילאה, הילאה. הם שרו לו כל הזמן, הילאה, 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 הילאה. הוא לא ידע מה זה. הוא חשב שזה כמו השיר ששרים היום בחתונות, ימים על ימי מלך תוסיף. הוא חשב שזה המנון הלאומי. הוא שאל מה זה, הוא לא הבינו מה זה. הוא אמר, אם יבוא מחר ויתן להם טענות, למה לא אמרתם לי שמכניסים את לאה? מה לא אמרנו לך? שרנו לך כל הערב, אילאה, אילאה, אילאה. אתה לא קולט, היית כולך מרוכז בחתונה. שרנו לך אילאה. יפה מאוד. איך שהולכים לחופה ברמסה, אתון מעלתה, אומר המדרש, הגיעו השושבינים, וחפון בוציניה, קיבו את כל הנרות באולם, חושר מוחלט באולם. שואל אותם יעקב, מה הוא כדי? מה זה החושך הזה? מה קרה? חתונה בחושך? אמרו לי, מה הצבור? דענן דיכין דקוותון? מה אתה חושב שאנחנו פרוצים כמוכם? אצלנו חתונות בחושך. חתונות בחושך, זה מה שאומרים, חתונה כזאת לא רואים. זה, באמת לא רואים, זה חתונה בחושך, לא רואים שום דבר. פה אנחנו דואגים שהחתונה תהיה משהו משהו. נו, נפלא ביותר. הולכים הביתה, ערב שבת, אומרים חזל במדרש, לובו נכנס הביתה, חיבה את כל הנרות. חושר בבית, ערב שבס. יעקב אבינו לא יכול לתפוס איזה גוי, להגיד לו שם לובו, תעשה טובה. אין שבס, נכנס הביתה חושך. יפה. עם מי הוא נמצא בבית? עם ליה. הוא אומר לה, הוא חשב שזה רוכל. שואלת את הסימנים, היא אומרת את הסימנים. מאיפה הוא ידע את הסימנים? מכיוון שאחותה מסרה לה את הסימנים. שואלת מה הדינים של הדלקת הנר? היא יודעת, הפרשת חלה יודעת, הכל יודעת. יפה מאוד. בבוקר הוא קם, ומה הוא רואה? והנה אליה, שואלים חזל בגמרא, והדשתה לא אבי יודע? מה זאת אומרת? מה, הוא לא ידע מי נמצא בבית? הוא אמר, לא. למה? כיוון שהיא מסרה לו את הסימנים. אור לא היה בבית, למה? כי זה היה ערב שבת. לבן נכנס הביתה, אספו, עכשיו חושר בבית. אתה לא יכול להביא גוי מעזר מציון, נכון? מה זה אביה? הכל שם הגויים, אבל זה אין צורר באור הזה. אז חושך, הוא אומר, רחל תפתחי את החלון, רחל תסגרי את החלון, דבר עם רחל והכל בסדר גמור. בבוקר הוא קם, הוא רואה את לאה. אמר לה, כך אומר המדרש, רמאית בת רמאי. כך אומר יעקב אבינו ללאה על הבוקר. כל הלילה אני קורא לה רחל, למה את עונה לי? את לא רחל? את לאה? אומרו לוי,
כלום יש ספר שאין לו תלמידים? מה אתה חושב? כל איש מקצוע יש לו תלמידים. אתה, היא שואלת אותו, אבא שלך קרא לך, אתה עשיו? מה אמרת לו? אנוכי עשיו בחוריך. למה אתה עשיו? אתה לא עשיו, אתה יעקב. אז למה ענית לו? אתה קראת לי רחל, עניתי לך, אותו דבר. אומר היפה תואר, אל תחשוב שהדברים כפשוטם. שלא תדמיין שהדברים כפשוטם. מה היא אמרה לו? אמרתי, שמע, יש פה שאלה קשה. למה אתה הלכת לאבא שלך ואמרת, אנוכי עשיו בחוריך? אתה לא עשיו. אז למה אמרת? מה התשובה? כי אמא שלך אמרה לך ללכת ולקבל בצורה הזאת את הברכה. אז יש לך כיבודה, כיבודם. בא אבא שלי ואמר לי, את נכנסת לחופה ואת אומרת שאת רחל. לא ידעתי מותר לעשות את זה, אני חייבת לעשות את זה, צריכה לשמוע. פה אין בחרן, אין רבנים, הרב היחיד שיש פה זה רב בריח, אין פה רבנים. מה אני יכולה לשאול? את מי אני יכולה לשאול? קו ההלכה לא היה, אז את מי שואלים? הסתכלתי, מה עשה יעקב אבינו? אמרו, יעקב אבינו עשה אותו דבר. בא לאבא שלו, אמר, אנוכי עשיו בחוריך, אז עשיתי אותו דבר. כך אומר היפה תואר. בא אבוידס ישראל, המגיד מקוז'ניץ, ואומר, לא, לא זה הסיפור. היא באה ואמרה לו, יעקב, אני רוצה לשאול, לפני כמה שנים? לפני 21 שנה קיבלת את הברכות. 21 שנה, נכון? 14 שנה בישיבת שם ועבר, עוד 7 שנים הוא עבד בשביל רחל, 21 שנה. שאתה קיבלת את הברכות, אמרת לאבא שלך, אנוכי עשיו בחוריך. למה אמרת עשיו בחוריך? כי אתה באמת בחור. למה אתה בחור? כי קנית את הבחורה. יצחק אבינו נתן חותמת על הקנייה הזאת. מה הוא אמר? גם ברוך יהיה, נתן חותמת. הוא נתן שהברכה מגיעה לך, כי אתה בחור. אם אתה בחור, אומר עבודת ישראל מקוז'ניץ, אמרה לו, בוא נפתח עכשיו את החוזה. יש חוזה בין אמא שלך לבין אבא שלי. מה החוזה? הגדול לגדולה והקטן לקטנה. אז אם אתה לא היית קונה את הבחורה, אז מי גדול? עשיו. ומי הקטן? יעקב. אבל היות ואתה קנית את הבחורה, אז מי הפך להיות בחור? יעקב. ואני הבחורה. אז החוזה בדיוק מתאים. הבחור לבחורה והקטנה לקטן. עכשיו רחל צריכה להתחתן עם עשיו. זה החוזה. אז בוא נפתח את מה שכתוב. אתה קנית את הבחורה. עכשיו אתה בחור. אם אתה בחור, אז הכל בסדר גמור. אז אתה ראוי שאני אקח אותך. עד כאן הדברים שמופיע בדברי אבוידס ישראל מקוז'ניץ. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה. למרות שהשאלה לא שאלה, אבל אני דבר שהציק לי הרבה שנים. יעקב, לפני שהוא נכנס לבית, הוא ראה שזה רחל, שהוא בא לקדש אותה. אם נאמר שהיה מייסי קידושין, בחופה הוא ראה שזה רחל, או לפני החופה, כשהוא הלך לחסות את האינומה, עם כיסו, הוא ראה שזה לאה או לא? אין שום בעיה לזהות בין לאה לרחל, הרי עיני לאה רכות. אתה יכול לזהות מיד. מה עשה לבן? חיבה את האור. אבל יעקב לא יכול לקדש אותה בלי שהוא יראה אותה. הוא לא יכול לקדש אותה. הוא חייב לראות אותה קודם. אז איך הוא קידש אותה בלי זה? איך הוא התייחד איתה בלי זה? זאת השאלה שהציקה לי הרבה שנים, וחיפשתי מענה. השנה, בסייעת הדשמיה, מצאתי מענה. אומר המדרש תנחומה, פרשת השבוע עוד זין, אוי זה משפוט לעשוקים, רחל הייתה עשוקה. תשמעו מה עשה לבן הזה. הלך, הזמין שתי סמלות קלה, איפר את שניהם, שניהם היו מאופרות, ובהתחלה מגיעים לחתונה, יושבת רחל על כיסא קלה, עם זר פרחים, הצלמים עושים תמונות, הכל בסדר גמור, הכל בסדר. בא יעקב אבינו לזהות, את מי הוא מזהה? רחל אמנו. הולכים לחופה, עושים סיבובים, בינתיים הולך לבן, מוציא את לאה מהחדר עם הסמלת קלה, שולח את רחל הביתה, מושיב אותה על הפריון, מכסה את הראש והולכים לחופה. כשיעקב ראה אותה, הוא ראה אותה בתור רחל. שלח אותה הביתה ושלח את לאה פנימה. אומר המדרש, אוי זה משפוט לעשוקים, זו רחל אמנו שהייתה עשוקה, שהושיבה אביה בהפריון והכניס את לאה. וקיבה את הפנסים והוציא בידו את רחל מהאולם. יש לך אושי גודל מזה, אומר המדרש. יש אישה עשוקה יותר מזה. מושיבים אותה לכיסא קלה
והיא יושבת, ואחרי שהוא מכסה אותה, הביתה אומר לה, בואי לאה כנסיית לחופה, תראה איזה תרגילים עשה הבן אדם. ומי עשה את דינה? מי הקדוש ברוך אומר, מי יעשה לה את הדין? לא יישן לחם לרעבים, השם מתיר הסורים, שניהם ארבעי סקור אלוהי כי מסרוכו. הקדוש ברוך הוא זכר את רחל אמנו, למה? על המעשה הזה, על הביזיון הזה שהיא עברה כאן. אז לא רק שהיא מסרה את הסימנים לאחותה, עוד השתמשו בה כדי להטות את יעקב אבינו. רבותיי, אם אלה הדברים, בואו נלך הלאה בסייעתא דשמיא. בחז"ל הקדושים, בפתיחה לאיכה מסופר, שכאשר נחרב הבית, ואבות הקדושים נקראו על ידי ירמיהו הנביא, הקדוש ברוך הוא אמר לירמיהו, לך תביא את האבות הקדושים מקבריהם. הלך יעקב אבינו, הלך שיחה ירמיהו הנביא לקברי האבות, ואמר אברהם, יצחק ויעקב, הקדוש ברוך הוא רוצה שתבואו. שאלו אותו מה מיומיים, אמר לא יודע למה. הלך אצל מוישה רבינו הגדת הירדן ואמר, מוישה, הקדוש ברוך הוא רוצה אותך. שואל מוישה רבינו למה, אומר אני לא יודע למה. הם מגיעים לפני כיסא הכבוד ושואלים למה. אמרו מלאכי השורס, הקדוש ברוך הוא החריב את בית המקדוש ועם ישראל יצא לגלות. עומד אברהם אבינו לפני הקדוש ברוך הוא ואומר, ריבונו של עולם, למאה שנה נתת לי בן, וכשעמד על דעתו היה בחור בן 37 שנים, אמרת לי עליהו לעולה, ונעשיתי עליו כאכזרי ולא ריחמתי עליו, אלא אני בעצמי קפטתי אותו, לא תזכור לי זאת ולא תרחם על בניי. והקדוש ברוך הוא לא עונה לו. פתח יצחק ואמר, ריבונו של עולם, כשאמר לי אבא אלוקים יראה לא עשה לעולה בני, לא עיקבתי על דבריך, ונעקדתי ברצון ליבי על המזבח, ופשטתי את צווארי תחת הסכין, לא תזכור לי זאת ולא תרחם על בניי, והקדוש ברוך הוא לא עונה לו. פתח יעקב ואמר, 20 שנה עמדתי בבית לבן, וכשיצאתי מביתו פגע בי עשיו הרשע, וביקש להרוג את בניי, ומסרתי עצמי למיטה עליהם, וגידלתי אותם כאפרוחים של תרנגולים, וסבלתי עליהם צער גידולבונים, לא תזכור לי זאת ולא תרחם על בניי, והקדוש ברוך הוא לא עונה לו. פתח מוישה רבינו ואמר, ריבונו של עולם, לא רואה נאמן הייתי על ישראל, 40 שנה רצתי לפניהם כסוס במדבר, וכשיגיע הזמן שיכנסו לארץ, גזרת עליי במדבר הזה, יפלו עצמותיי, ועכשיו שגלו, אתה לא תרחם עליהם, והקדוש ברוך הוא לא עונה לו. באוי סוישו, הגיע רחל אמנו לפני הקדוש ברוך הוא ואמרה, ריבונו של עולם, גלוי וידוע לפניך שיעקב עבדך אהבני אהבה יתרה, ועבד בשבילי לאבא 7 שנים, וכשהשלימו אותם 7 שנים, והגיע הזמן נישואי לבעלי, יעץ אבי להחליפני לבעלי בשביל אחותי. והוקשה עליי הדבר מאוד, כי נודע לי העצה. ואני מדלק כאן קטע ואני ממשיך הלאה. ולאחר מכן, ניחמתי בעצמי, וסבלתי את אהבתי, וריחמתי על אחותי, כדי שלא תצא לחרפה. ולערב החליפו את אחותי לבעלי בשבילי, ומסרתי לאחותי הסימנים שמסרתי לבעלי, כדי שיהיה סבור שהיא רחל, וגמלתי חסד עמה, ולא קיניתי בה, ולא הוצאתי על לבושה ולחרפה. אומרת רחל אמנו, מה אני שאני בשר ודם, אפר ואפר, לא קיניתי לצרה שלי, ולא הוצאתי על לבושה ולחרפה. אתה מלך אל חי וקיים רחמן, מפני מה קינית לעבודת כוכבים שאין בה ממש, והגלית את בניי, והרגו בחרב, ונעשו בהם אויבים כרצונם. מיד נתגלגלו רחמיו של הקדוש ברוך הוא ואמר, בשבילך רחל, בשבילך אני מחזיר בנים למקומם, שנאמר, כה אמר השם, מיני קולך מבכי, ועינייך מדמעה, קול ברמה נשמע, נחי בכי תמרורים. רחל מבכה על בניה מענה להנחם, וכתיב, אומר השם, מיני קולך מבכי ועינייך מדמעה, כשכר לפעולתך, ויש תקווה לאחיתך, ושבו בנים לגבולם. רבותיי, עסקנו בזה בעבר, אני רוצה ללכת שלב נוסף על מה שעסקנו. רבותיי, אברהם אומר עקידה, יצחק אומר עקידה, והקדוש ברוך הוא לא עונה להם. משמע מכאן שמעשה העקידה לא עזר. מה עוזר להביא את הבנים חזרה ולבנות את הבית השני בחזרה? מסירת הסימנים. משמע מכאן לכאורה שמסירת הסימנים היא יותר גדולה מעקידת יצחק. זה מה שכתוב כאן.
הקדוש ברוך הוא לא ענה לאברהם אבינו ולא ענה ליצחק אבינו. למי הוא ענה? לרוחל אמנו. ייתכן לומר דבר כזה, שהמעשה הזה יותר גדול מאשר מעשה הקדה? רבותיי, הפעם אנחנו לא מזכירים את מעשה מסירת הסימנים. כל בוקר, למי שידוע, מיד אחרי ברכות השחר יש את פרשת העקדה, ויחר הדברים האלה, יש כאלה שאין להם את העמודים האלה, זה מיד אחרי הברכות, יש את פרשת העקדה לפני הקורבנות, למי שאין כדאי שיחליף את הסידור, יש אחרי זה, יש את פרשת העקדה, כדאי לומר אותה בכל יום כפי שכתוב בשולחן ערוך, ומי שאין לו את זה שיקנה סידור חדש, זה דבר חשוב לומר את זה בכל יום. אתה מזכיר העקדה פעמיים ביום בנפילת אפיים, ברוגז רחם תזכור, ברוגז עקדה תזכור. רבותיי, 65 ימים אנחנו מראש השנה. כמה זמן עבר מראש השנה? ועקדה סיסחוק לזהרו היום ברחמים תזכור. תיקו לפוני בשויפור של העיל, כדי שזכור לכם עקדה סיסחוק בן אברהם. ומה לי אני עליכם, כאילו עקדתם עצמכם לפוני. אז מה יותר חשוב? עקדה או מסירת הסימנים? אם מסירת הסימנים כזה דבר בומבסטי, היית צריך להזכיר את זה. ומסירת הסימנים שרחל אליה, היום ברחמים תזכור? שום דבר לא, אתה לא מזכיר את זה. איפה אתה מזכיר את זה? כאן במדרש. אז איך יכול להיות שהעקדה לא ומסירת הסימנים כן? התשובה שאמרנו פעם, ועכשיו נחדד אותה הרבה יותר. רבותיי, כתוב בתורה בפרשת ויסחנון. ישמרו לכם, פן תשכחו את ברית השם אלוקיכם אשר קראת עמכם, ועשיתם לכם פסל תמונת קול אשר ציווך השם אלוקיך, כי השם אלוקיך אש אוכלה הוא אל קנה, אומר רשי, אל קנה, הוא מקנה לנקום, מתחרה על רוגזו, להיפרע מעובדי כוכבים. פירוש הדבר, המושג של קנאה אצל הקדוש ברוך הוא, איפה נמצאת? אצל עבודת כוכבים. אומרת הגמורה בעבודת זור נונהי, שואל אגריפה שר הצבא את רב גמליאל, כתוב בתורתכם כי השם אלוקיך אש אוכלה הוא, אל קנה, כלום מתקנה אל החכם בחכם, וגיבור בגיבור, עשיר ועשיר, הקדוש ברוך הוא מתקנה בעבוד הזורה, הוא ענה לו תשובה. רבותיי, מה למדנו כאן? שיש מידה שנקראת קנאה, יש מידה כזאת. מה זה המידה שנקראת קנאה? היא מופעלת אצל הקדוש ברוך הוא כשעובדים עבודה זרה, הקדוש ברוך הוא כל קנה ונקם, אומר רש"י, מקנה למקום, מתחרה על רוגזו להיפרע, לא עבדי עבוד הסכוכבים. למדנו מכאן שמידת הקנאה של הקדוש ברוך הוא מתי מתופעלת? בעבודה זרה. שעובדים עבודה זרה, אם ככה רבותיי נוכל להבין דבר נפלא. כשצריכים לפייס את מידת הקנאה של הקדוש ברוך הוא, על מתי? מנשה מכניס צלם להיכל בעל ארבעה פרצופים ואומר לקדוש ברוך הוא, הנה העבודה זרה שלי, תסתכל עליה מכל כיוון. וכאן באה מידת הקנאה של הקדוש ברוך הוא והחריבה את בית המקדש. אם אתה רוצה לפייס את הקדוש ברוך הוא, איך תפייס אותו? מה הדרך לפייס אותו? זה רק אם תביא מישהו שביטל את מידת הקנאה שלו. אם תביא לו עקדה, עקדה לא מורידה את מידת קנאה ונוקם. אם תביא לו משה רבינו לקחתי את עם ישראל כאשר עשיו אומן את היונק, לא מסיר את מידת הקנאה. מה הדבר שמסיר את מידת הקנאה? מה הדבר שמבטל אל כל קנה ונוקם? אומרת רחל, ומה אני שאני בשר ודם, לא קינאתי לצרה שלי, ולא הוצאתי על לבושה ולחרפה, אתה מלך חי וקיים, מפני מה קינאת? אם אני בשר ודם, ביטלתי את הקנאה. רבותיי, זה הרבה יותר עמוק. פירוש הדבר, אתה מקנה לעבודה זרה, שם מתופעלת מידת הקנאה. קנאה נמצאת איפה? אצל אישה במנחת קנאות. כשחושדים שהיא הולכת עם אדם אחר משקים אותה, והמנחה הזאת נקראת מנחת קנאות. גם שם יש קנאה. אומרת רחל, אני ביטלתי את מידת הקנאה שלי. ביטלתי אותה בשביל מה? כדי לתת לאחותי את הסימנים. אז אם אני ביטלתי את מידת הקנאה שלי, אני בשר ודם, אתה כלך מלכלך החום וחנון, מפני מה קינאת לצרה שלך? אומר הקדוש ברוך הוא, בשבילך רחל, בשבילך אני מחזיר בנים למקומם. עם אלה הדברים רבותיי, נוכל בעזרת השם להיכנס קצת יותר עמוק ברעיון נפלא ביותר. רבותיי, בוא נלמד פרשת בראשית ברשותכם בחזרה. אומרת התורה פרק ג' פסוק ו', ותרא האישה כי טוב העץ למאכל וכי תאווה הוא לעיניים ונחמד העץ להשכיל
ותיקח מפריו ותאכל, ותיתן גם לאישה אמה ויאכל. אומר הפרקי דרב לזר פרק י"ג, הקנאה, התאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. שואל הפרקי דרבי לזר, אם היא אכלה מעץ הדעת, בשביל מה היא נתנה לבעלה? בשביל מה נתת לבעלך? נפלת, אכל מעץ הדעת. למה היא צריכה, למה הוא צריך לאכול גם מעץ הדעת? את נפלת, אכלת, בעיה שלך. למה את מסבכת גם את אדם הראשון בתוך התיק הזה? מה התשובה? אומר הפרקי דרב לזר, רבותיי, רב לזר בן הורקנוס, אמרה חווה, אולי עכשיו אני מתה. אכלתי מעץ הדעת. מה הקדוש ברוך הוא? ביום אוכלך ממנו, אז אני מתה. ואם אני מתה, הקדוש ברוך הוא עושה לאדם הראשון אישה אחרת, ונותנה לאדם. לא יהיה כדבר הזה. הרי אני גורמת לו שיוכל אימי, אם נמות, נמות ביחד, ואם נחיה, נחיה ביחד. יפה. ולקחה ואכלה מפירות האילן, ונתנה מפירותיו גם לבעלה שיוכל אימה. מאיפה לומדים את זה? איך כתוב בפסוק? ותיקח מפריו ותאכל ותיתן גם לאישה אימה ויוכל. למה אתה צריך לומר אימה? ותיתן גם לאישה ויוכל. מה זה אימה? אמרה איתי ביחד נאכל, או שנינו נחיה, או שנינו למות. עד כאן הדברים. רבותיי, למדנו קצת את העניין הזה של האכילה מעץ הדעת. רבותיי, מה קרה כתוצאה מזה? בוא נלמד דברי חז"ל הקדושים. בריש ישרא בפרשיות ט', איך הורה בו פתיחי ד'. אומר רבבוהו בשם רב חנינא, כתיב, והימה כאדם עברו ברית, והימה כאדם הראשון. מה אדם הראשון הכנסתיו לתוך גן עדן, וציוותי ועבר על ציווי ודנתי אותו בשילוחין וגירושין, וקוננתי עליו איכה, הכנסתיו לגן עדן שנאמר ויניחהו השם בגן עדן, וציוותיו שנאמר ויצב השם אלוקים על האדם, ועבר על הציווי שנאמר מן העץ אשר ציוותיך לבלתי אכול מנו אכלת, ודנתי אותו בשילוחין שנאמר וישלחהו השם אלוקים מגן עדן, ודנתי אותו בגירושין דכתיב ויגרש את האדם, קוננתי עליו איכה, איפה? ויקרא השם אלוקים אל האדם ויאמר לו אייכה. אומר המדרש, אותו דבר בזמן חורבן הבית, בניי הכנסתים לארץ ישראל, הקדוש ברוך הוא הביא אותם לארץ ישראל ובנה להם את בית הבחירה, וציוויתי אותם והם עברו על ציווי, ודנתי אותם בשילוחין וגירושין וקוננתי עליהם איכה. הכנסתים לארץ ישראל שנאמר ואביא אתכם אל ארץ הכרמל, ציוויתים שנאמר ואתה תסבב בני ישראל ויקחו אליך שמן זית זך, עברו על הציווי שנאמר וכל ישראל עברו תורתך, דנתי אותם בשילוחין שנאמר שלח מעל פניי ויצאו, דנתי אותם מגירושין שנאמר בביתי הגרשם, וקוננתי עליהם איכה ישבה בדד העיר הבת ים. יוצא שחז"ל משווים בין גירוש אדם הראשון מגן עדן לגירוש עם ישראל בימי חורבן בית ראשון. אומר המדרש בריש ישרא בו כ"א, ויגרש את האדם, אומר המדרש, הראה לו חורבן בית המקדש. שואל היפה תואר שם במדרש, אומר אני לא מבין. כתוב בחז"ל במדרש, פרשה כ"ד עוד ב', אומר רבי סימון, עד שהאדם היה מוטל גולם לפני מי שאמר והיה עולם. האדם הראשון שכב על הרצפה בתור גולם. הראה לו הקדוש ברוך הוא דור דור ודורשיו, דור דור וחכמיו, דור דור וסופריו, דור דור ומנהיגיו. אז מה הוא מראה לו עכשיו חורבן בית המקדש? אם הוא הראה לו דור דור ודורשיו, דור דור ומנהיגיו, אז הוא ראה את חורבן בית המקדש. מה הראה לו? אומר הספר יפה תואר, הראה לו הקדוש ברוך הוא את חורבן בית המקדש, אבל עכשיו אחרי החטא הראה לו שמעשה האכילה מעץ הדעת הביא את חורבן בית המקדש. אתה באכילה שלך גרמת לחורבן בית המקדש, ולכן הראה לו אחרי שאכל מעץ הדעת וגירש אותו, אמר לו בוא תראה, אתה אכלת באכילה הזאת גרמת את החורבן, שהחורבן הזה בגלל זה יגרשו את הבנים שלך מירושלים וישדו לגלות. יוצא רבותיי, מה למדנו כאן? שחטא אדם הראשון מה גרם? את החורבן של הבית הראשון. יפה.
פירוש הדבר, הראה לו הקדוש ברוך הוא, שכתוצאה מאכילה מעץ הדעת נחרב הבית. אם שואלים אותך היום על מה נחרב הבית, מה תגיד? עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. מה היה בחטא אדם הראשון? עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. דיברנו על זה פעם. יוצא שמה? שהראה לו את מה? הראה לו את הגלויות. אם ככה, כאשר יעקב אבינו יוצא לגלות, מה מראים לו? בית מקדש בנוי, בית מקדש חרב, בית מקדש בנוי ובית מקדש חרב. מה נורא המקום הזה, בית מקדש בנוי? אין זה שנאמר, על זה היה דווה ליבנו. אין זה כי אם בית אלוקים, זה בנוי ומשוכלל עד. רבותיי, למה אדם הראשון אכל מעץ הדעת? למה הוא אכל? הקדוש ברוך אמר לך לא לאכול מעץ הדעת. מה התשובה שהוא אמר? האישה אשר נתת עימדי, היא נתנה לי. מה הוא אומר, ישע שזה? הוא אומר שם, אסיף תחכומים. הוא אמר, אדם הראשון, אני לא מבין, נתת לי אישה? היא מבשלת? אני סומך עליה בכל דבר, אז אני שמחתי שהיא לא תביא לי דבר שהוא לא טוב. לאדם הראשון יש סיבה למה הוא אכל. האישה אשר נתת עימדי, היא נתנה. אבל למה נתת לו לאכול? למה היא נתנה לאישה אימה ויוכל? בשביל מה נתת לו לאכול? מה אומר לנו הפרקד רב לזר? כי היא לא רצתה שמה שהיא תמות ויתנו לו אישה אחרת. יוצא ששורש הקלקול ממה מתחיל? בגלל חווה שלא רצתה של האדם הראשון יהיה אישה אחרת. אז מה עושים? צריכים לתקן את זה. אומר המדרש, נחזור בחזרה למדרש. שואל יעקב אבינו, אחי מאין אתם? אחים שלי, מה אתם עושים כאן בחרן? מה אתם עושים בגלות בבל? מה הם אומרים? מחרן אנחנו, ברחנו מחרונו של הקדוש ברוך הוא. ברחנו מהכעס של מה שנחרב הבית הראשון. הבית הראשון על מה נחרב? על מה נחרב הבית? על עבודי זורי גילרה שפיכות דמים. אבל מה הראה הקדוש ברוך הוא לאדם הראשון? מה הראה לו? אתה יודע למה נחרב הבית? אתה אכלת מעץ הדעת? אכלת מעץ הדעת ויגרש אותו? זה הסיבה לחורבן. אומר להם יעקב, הידעתם את לבן בנחור? אתם יודעים איך מלבינים את החטא הזה? איך מסירים חרון אף? והנה רחל ביתו באה עם הצון. תסתכל על רחל ובזה תבין איפה הכפרה. למה? כי למה נתנו לאדם הראשון לאכול מעץ הדעת? למה? כדי שלא ייקח אישה אחרת. מה עשתה רחל ממנו? היא באה ליעקב אבינו, אמר, תיקח אישה אחרת. קח אישה אחרת, קחי את הסימנים, אני מבטלת את החתונה. אם את נוטלת את הסימנים ומבטלת את החתונה, את מתקנת את מה שחווה עשתה, שנתנה לאדם הראשון לאכול מעץ הדעת, כדי שלא תהיה לו אישה אחרת. יוצא שמי מתקן את זה? והנה רחל ביתו באה עם הצון. הנה, האישה הזאת, היא יודעת להלבין חטאים. אם ככה רבותיי, למדנו מכאן, שהיות וחווה היא היסוד של הקינה, אומר הספר תורה ודעת, היסוד של הקינה, איפה הייתה? אומרת לנו המשנה, הקינה והתאווה והכבוד, למה קינה? מה? יהיה לבעלי אישה אחרת, אני אמות ויהיה אישה אחרת, לא יהיה כדבר הזה. נתנה לו לאכול מעץ הדעת, החריבה את בית המקדש, כי זה הסיבה לחורבן. אז איך בונים את בית המקדש מחדש? אם נחרב בית המקדש מקנאה, שקנאה חווה באדם הראשון, ולכן נתנה לו לאכול, כדי שלא יהיה לו אישה אחרת, והסיבה של האכילה מעץ הדעת הביאה לחורבן בית המקדש, אז איך מתקנים אותו? מה צורת התיקון? התיקון שלנו בביטול מידת הקנאה. איך תבטל את מידת הקנאה? אתה בא ליעקב אבינו, השורש של הגלויות, ומה אתה אומר? יש לי אישה, בחרת אותי. אבל בבקשה, תיקח את הסימנים, תתחתן עם לאה אימנו, ובזה שהסירה את מידת הקינה מעליה, הסרת הקינה, הידעתם את לבן בן נחור, איך מלמדים, איך מלבנים את החטא הזה, איך מלמדים את הנחור, איך מלמדים את החרון האף, והנה רחל ביתו באה עם הצון, היא רחל, היא זאת שיודעת להלבין חטאיהם של ישראל, במה? לעניין הוויתור. אמרנו, ועכשיו נחזור על הדברים בסייעתא דשמיא, ויש לנו כאן מרגלית יפהפייה. ידוע לכולם, שכאשר ספד דוד המלך יהונתן, מופיע בתחילת ספר שמואל ב', שאול ושלושת בניו נהרגו במלחמה, ועומד דוד המלך וסופד לחבר שלו יהונתן. אומר יהוא דוד המלך, נפלט
אהבתך לי מאהבת נשים. נפלאת אהבתך לי מאהבת נשים. שואל הרמה מפנו, מה כתוב כאן בפסוק הזה? אומר דוד המלך באספד רבו ישי, שאול היה מלך, הבן שלו יונתן צריך להיות מלך תחתיו, היום אמור להיות יורש שלו. בא אליי יונתן ואומר לי, דוד, אתה תהיה מלך ואני אהיה לך למשנה. אני לא אהיה מלך, אתה תהיה מלך, אני אהיה לך למשנה. אומר דוד המלך, איפה ראית בהיסטוריה? אדם שמגיע לו המלוכה כדין, הוא הבן של שאול. מגיע לו להיות מלך, ומה הוא עושה? נותן את זה לחבר שלו ואומר, אתה תהיה מלך, איפה היית בהיסטוריה דבר כזה? נפלאת אהבתך לי. אתה יודע מאיפה זה בא? מאהבת נשים. למה? מאותה אהבה שאהבה רחל את לאה ואמרה, אחותי לא תצא לבושה ולחרפה. מסרה לה את הסימנים, אמרה, אחותי, אלה הסימנים. מה קרה בעקבות זה? לרחל אמנו נולד בן, קוראים לו בנימין. בנימין ממנו יצא שאול, משאול יצא יונתן. אז זה השורש של בנימין. מרחל, מלאה אמנו יצא יהודה. מיהודה יצא דוד המלך. אומר דוד המלך, הוויתור הזה שיכלה רחל אמנו לוותר לאחותה, למסור לה את הסימנים, מזה אתה נולדת. מזה נולד בנימין. ובנימין נולד ממנו שאול, ומשאול יצא יונתן. נפלאת אהבתך לי, מאיפה בא כזאת אהבה? לוותר, אתה תהיה מלך, אני אהיה לך למשנה, איפה מצאת את זה? נפלאת אהבתך לי מאהבת נשים. האהבה הזאת שאהבה רחל את אחותה, ומסרה לה את הסימנים, אומר הקדוש ברוך הוא, בשבילך רחל, בשבילך אני מחזיר בנים למקומם. אתה רוצה לדעת איך ייבנה בית המקדש? בית המקדש מתי ייבנה? כשאנחנו נסיר מאיתנו את הקינה אחד מהשני, ונראה רק בעין טובה, שנראה כל אחד מעלת חברינו ולא חסרונם. אם נראה כולנו את השני בטוב, נזכה כולנו השנה עוד לראות כהן גדול מדליק את המנורה בבית המקדש, שיבונה במהרה בימינו אמן.